שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. הירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. יצא חמה מתנור, עוגת דבש נוסטלגית מהירה של סבתות, עוגה מאוד קלה להכנה, ערבוב בקערה אחת, עוגה שהיא מאוד עסיסית, שהיא גם פרווה וגם צמחונית, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני ליהי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים מעולים לכל המשפחה. קישור ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליהי קרביץ, והיום אנחנו נכין ככה עוגת דבש נוסטלגית של סבתות של פעם, ככה מהירה, ערבוב של כל החומרים ככה בקערה אחת יחסית, למעט המים הרותחים, ויהיה לנו מה זה טעים, קל ופרווה גם, צמחוני ובקלי קלות. אז כך, יש לי כאן מים רותחים, המים הם ככה בקוס קרטון, אז זה כוס פלסטיק חד פעמית, זה 170 גרם, ככה אני מודדת את הכל, מי שרוצה שיקנה משקל ביתי, משקל כף יד ויכול למדוד, אז זה בכיף, אוקיי? אז ככה יהיה קל. שקיות של תה 2 אני שמה במים החמים, אני שמה גם קפה נמס, מה שיש לכם ככפית במים החמים, אני מערבבת, אני משאירה את זה בצד, אוקיי? עכשיו כך, מאוד פשוט, יש לי כוס אחת של סוכר, שזה 150 גרם, ישר לקערה, יש לי כוס אחת של שמן, שמן קנולה, או חמניות, שזה 150 גרם. קודם זה היה סוכר למי שלא מבין, אוקיי? מי שלא שומע אותנו, שיוכל גם להבין. אוקיי. עכשיו אני צריכה כוס אחת של דבש. זה 250 גרם דבש, אוקיי? נניח את זה בינתיים פה, כל הדבש ככה יצא מהכוס, תוך כדי שאני ממשיכה להכין. עוד אני צריכה שלוש ביצים שלמות. אני לא מקציפה פה, זאת עוגה ככה מהירה, יותר דחוסה, אבל מה זה טעימה. אז לא צריך להתאמץ יותר מדי. אחת. שתיים. שלוש, הביצים בסדר, ככה אני נוהגת להכין, אם יש איזה פגמים בביצים, אז ככה זה לא נכנס לתוך העוגה. מלח, לאזן, קרב הכפית של מלח, אוקיי? עוד אני מוסיפה קינמון, שייתן לנו טעם טוב כמובן. ככפית אחת, אתם יכולים לטעום לפני שהעוגה ככה, לפני שאנחנו מוזגים לתבניות, לראות שזה באמת מוזל לכם, ואחר כך אם לא, אז פשוט תוסיפו עוד. עכשיו אני שמה אבקת אפייה, ככפית אחת, אוקיי? אני צריכה גם אבקת סודה לשתייה, גם ככפית אחת, לא לשים יותר מדי כי החומר חזק, זה יצא לכם טעם כזה
כמו בטריה, אוקיי? ואני יכולה להוסיף גם וניל מעט ככפית. אוקיי, הדבש כבר בחוץ, אנחנו מערבבים. ראיתם איזה קל? אוקיי, סיימנו לערבב. עכשיו אני מוסיפה קמח, קמח לבן. אוקיי, יש לי כאן 3 כוסות חד פעמיות כאלה של קמח לבן, זה יצא לי 340 גרם. אוקיי, הוספתי בינתיים רק חלק מה קמח. אני אוסיף עוד. אפשר להוסיף בינתיים מהנוזלים שלנו. הנוזל שהתקבל, תראו איזה כה. אני לא מוסיפה את הכל. אני רוצה לסירוגין עם הקמח, שלא ייווצרו לי כאן גושים חזקים. אוקיי, עוד מהקמח שלי. מהנוזלים. מהקמח. אפשר להוסיף כאן גם קקאו מי שרוצה. ככפית של קקאו. מי שרוצה אז יצא לו ככה צבע יותר כהה, וגם יצא לו מאוד טעים. אז לשיקולכם, אוקיי? אז כעיקרון סיימנו, ראיתם איזה קל? אני איתם את זה, נראה שזה מאוזן אם לא חסר לי קינמון, אוקיי? אפשר בהחלט להוסיף עוד כחצי כפית, אז זה לשיקולכם. עכשיו את העוגה הזו ניתן לחלק לשתי תבניות, אז זה לא יצא גבוה מאוד. שתי תבניות עם גליש קק, זה יצא ככה גובה בינוני. או פשוט בתבנית אחת של אינגליש, ומה שנשאר אז תשימו בתבניות של מאפינס. אוקיי? אז זה לשיקולכם. בינתיים אתם פותחים תנור ל-170 בעלות. אנחנו עופים ישר את העוגות לאחר שאנחנו מסיימים למזוג. חייבים. כי יש פה סודה לשתייה. אוקיי? אז אם החלטתם בשתי תבניות, בסדר. אם לא, אז תבנית אחת למלא ככה עד החצי, והשאר אפשר בתבניות של מאפינס לשיקולכם. אוקיי, סיימתי לחלק את העיסה בין שתי התבניות. עכשיו אני לוקחת או אגוזים, מקשטים מלמעלה, לא חייבים מי שלא רוצה, יש לי כאן שקדים, ככה שזה יצא מאוד מאוד יפה לשיקולכם. אוקיי, או אגוזים, פשוט קצת לעבור איתם עם הארוך בתוך שקית לפירורים יותר קטנים. אוקיי, אז לשיקולכם. אז אנחנו עופים את זה על 170 מעלות, משהו כמו 30-35 דקות, עד שהעוגה היא ככה עולה יפה, קפיצית, לא לשרוף אותה. שמים קיסם, בודקים עם קיסם, ככה מחדירים בפנים, ואם הקיסם יוצא נקי, אז זה בסדר. העיקר לא לייבש את העוגה. אוקיי, ואחר כך תשמרו אותה בחוץ. אפשר כמה ימים, היא יותר ככה משתבחת עם הזמן, מאוד טעימה. או
אחרי כמה ימים, 3-4 ימים, פשוט תעטפו, תכניסו את זה למקרר או למקפיא, ותהיה לכם גם מוגה ככה להפסקת צום יום כיפור. אוקיי? אז אנחנו נכניס את זה לתנור, ואז אנחנו נראה איך העוגה שלנו יצאה. עוגות הדבש יצאו מהתנור, לקח לי כ-40 דקות בערך לאפות אותם, אז בעזרת שיפוד כמובן אתם דוקרים ככה בתוך העוגה, רואים שזה לא יוצא עם פירורים, אבל אל תייבשו את העוגה שהיא תישאר לכם עסיסית. אז צריך לחכות שהעוגה לגמרי קרה, ואחר כך תעטפו אותה עם ניילון נצמד, ואתם יכולים ליהנות ממנה במשך כמה ימים. אז אנחנו נחתוך עוד מעט ונראה איך יצא לנו. אז תודה רבה לכם, לכל מי שהזין והיה איתי. אני ליהי קרביץ, ממטבח בקלי קלות. מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן. תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה חינם, ועל גם תמונת הפעמון, ותקבלו בכל פעם מתכון. אז תודה רבה ולהתראות, נשתמע, ביי ביי.